מוות, זה בסך הכל היה בסדר. פתאום מצליחים לעשות את זה. אני צריך לבחור בין טוב ליותר טוב. גם ילד צדיק, אתה מקבל תמונת מצטיין של המנהל, אתה בכתב רב, זה לא מובן מאליו בכלל, על עבודה מאומצת, אבל אצלך במיוחד בתחומים הבאים, על מידותיך הטובות והתנהגותך הנפלאה, תמיד, כל השנים, בדרך ארץ ובנימוס, לא רק על זה, על תפילתך הנאה הנובעת מן הלב, על שקידתך, מאמץ, הקשבה והשתתפות בתהליך הלימודי. תראה כמה דברים. כל הכבוד! אמרתי, עד עכשיו אני צריך להתלבט בין טובים לטובים יותר. קדימה, אין לנו עוד הרבה. אני יודע שזה קשה, אני לא אמרתי את זה סתם. זה בצדיק, אתה מקבל תעודת מצטיין של המנהל. על עבודה מאומצת, אצלך תקשיב טוב מה? על מידותיך המעולות והעדינות. על התמדתך במילוי המשימות השונות בכיתה. על ידיעותיך הרבות המעשירות את חבריך לכיתה. וזה כמובן בא במאמץ על שקידתך בתחום הלימודי. כל הכבוד!